קודם כל נעים מאוד. טוב להכיר אותה, לפגוש אותה, טוב לראות אותך. כמו שתכננתי. יפה לך הרסטות. וואלה. זה קולי. קולי. וואו. מוזר לחזור אחרי כל כך הרבה זמן, אה? למדתי משהו בדרום אמריקה, זה לזרום עם שינויים. כמו נער. קבל את מה שמגיע אלייך, באהבה. וואלה. אוקיי? מעניין מה הם עשו פה שני הטרלולים האלה. ומי קראתם מטורללים? התינוקות שלי כאן, רו, מתוקים שלי, את מתוקה שלי, יבאת הגדולה, את נהיית כאן, אוהב את אותנו. אוי, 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 יפה שלי. הגדולה נהיית, אוהבת אוקינה, קיבוק, קיבוק משפקתי, ואין... בואנה, בואנה, יאללה, איזה כיף. אוי, כמה טוב שאתם פה. נו, מה דעתכם על העיצוב החדש? מהמם ומושגוץ. האמת, ממש ממש יפה. אבל נראה קצת יקר, לא? מה לגבי הכנסות? מה? הכנסות מה זה? הכנסות. כסף שנכנס לבית הכלבים. כן, בקטע הזה באמת נפלנו קצת, אני מרובה. למה? כמה כלבים יש פה עכשיו? אחד. דונטלו, הבעלים שלו אוהב קומיקס. חמוד. קצת שקט אבל, לא? האמת שמאז שהוא הגיע לפה הוא לא נבח אפילו פעם אחת. טוב, אולי הוא מבין שסוגרים את בית הכלבים, אז הוא קצת עצוב. אנחנו לא סוגרים. אנחנו מוכרים למישהו אחר. והלקוח הבטיח גם להשאיר איזה מלון לכלבים ככה שיהיה להם פה מוצ'ו גדל. טוב, לפחות זה. טוב, הקנתי קצת אוכל שניכנס. כן, אני רק שנייה רוצה להגיד לאורי משהו לבד ואז. מוטי, בוא, הם צריכים פרטיות, בוא. כן, כן. אז מה רצית להגיד לי? בדוק שניק.